כן, זו ליאורה בהתעמלות בוקר, היא רק מתחילה את הבוקר קצת בלטפס על כמה עצים. כן. וואו, תסתכל כמה יש על הרצפה, זה... וואי, כמה לימוני. והם מסודרים לשבוע עם כל הקלמנטינות וכל התפוזים. וואי, הקלמנטינות, אני חושבת שזה מספיק, נכון? קלמנטינות אשכרה משה איתם. מספיק, נכון? יאללה, אנחנו נעשה פה הפסקה. אבל the place over here? אחלה. Which place? זה אנחנו אצל איריס בחצר, אחרי לא צלם את התחת. שקראנו לאמא שלה את העצים. יפה, תיזהרי על הזרזור. תיסוח לה על הז'טבוק. החלקתי. ראית? הילדה בת זה. כפרה עלייך. טוב, חבר'ה, אנחנו הולכים לאסוף את הלימונים, אז שיהיה לכם חמוץ בינתיים, די.